ציפור לילה, כתבה ריקי זקן. לילה צונח, ממרומים, ציפור מצאה, ענף נוח, נגמר לו ציפור, הכוח. כל היום עפה, עופפה, מחלון לחלון, בתנופה. שרה ושרה, עד שהיא תעיפה. ציפור מצאה, ענף נוח, ציפור ביקשה, מנוח. כל היום הביטה בסנאי, מפצח ללא הרף. עולה ויורד בשיא המרץ, רץ ומקפיץ, כל על על וכל עציץ. סנאי שמח, אם בו ירח, חוזר לעץ שלו, הטוב ונוח. ככה כל יום, אין פלא ששני אלו כה יפים, כאשר הלילה צונח ממרומים. בא הלילה ממרומים, צונח, לציפור נגמר הכוח. על ענף נוח, מצאה ציפור, מנוח. צב אבנר, כתבה ריקי זקן. זה סיפור על צב חבר, שמו אבנר. כאשר הלילה מגיע, הצב אבנר מתעורר. כן, מקרה תמוה, הרי הלילה בא לישון, זה ידוע. אך הצב אבנר, כאשר מגיע הלילה, הוא מתעורר. מביט אל השמיים וסופר. כוכב ועוד כוכב, עד שיגמר. כן, מקרה תמוע, הרי הלילה בא לישון, זה ידוע. הצב אבנר בלילה מתעורר. כיף לספור כוכבים, הוא אומר. כל כוכב זוהר, וסיפור לו אחר. צב חבר אבנר בלילה מתעורר. כן, מקרה תמוע, הרי לספור כוכבים זה בלתי אפשרי, זה ידוע. אך הצב אבנר מביט אל השמיים וסופר. טווס החלומות, כתבה ריקי זקן. יש לי חלומות על איפה שהייתי ועל איפה שעוד לא. יש לי חלומות על ארצות רחוקות, ובכל החלומות אני ממריא, בכל החלומות אני אף במרומים. לא תעייף,
בחלום לי אס, בחלום אני טווס. טווס צבעוני עם כנפיים גדולות, אני טווס החלומות. ואני קורא לאמא, בואי מהר לראות, ראי, אני טווס החלומות. אמא מגיעה, אך הטווס נעלם לו. אז אני מחכה שיגיע שוב הלילה החשוב. כי יש לי חלומות על איפה שהייתי ועל איפה שעוד לא. יש לי חלומות, אני טווס צבעוני עם כנפיים גדולות. דובי דובון, כתבה ריקי זקן. אני דובי דובון, בחורף אוהב רק לישון. העירו אותי בבקשה כשתיגמר השלכת ואליו לבוא שוב פרחי השדה. העירו אותי כאשר השמש שוב תצא. במלוא עוצמתה מחייכת בשמיים שקטה. העירו אותי כשילך הענן. העירו אותי כשהחורף מסתלק לו מכאן. אני דובי דובון, בחורף אוהב רק לישון. יש מצב שאני צב, כתבה ריקי זקן. יש מצב שאני צב, הולך לאט לאט. ואף על פי שכולם אומרים לי, צב, אתה איתי לי. אני לא ממהר, אני צב, אני אומר. יש מצב שאני צב עם שריון על הגב. ואף על פי שכולם אומרים לי לשחרר, אני לא מוותר. אני צב, אני אומר. על שריוני השנים של צעדיי הקטנים. יש מצב שאני צב, הולך לאט לאט בשדות רחבים, בין רקפות וחצבים. יש מצב שאני צב, היודע להמשיך בכל מצב. ללכת, ללכת, להתקדם עד עד, ולאחור לא להשיב מבט. יש מצב
חילזון ורוח. כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה, ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון ורוח באה בססון, הביאה אמא מחול ומעט שערת חול, ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח ובפעם אחרת לשחק עם הרוח. רוח באה בססון עם בלון ואפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשבת מסתובבת חלש ומהר, חילזון מוצא מניים בקונחייה מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר. הבואש אעצל. כתבה ריקי זקן. ברחוב אשכול פינת הרצל דר הבואש אעצל, בביתו אין שמש תמיד אצלו רק צל. חשוך אצלו ושקט רב, הבואש ישן עכשיו. הוא יכול לישון ולישון ולישון בלי הפסקה, כלום לא מהירו, הוא ישן שינה מתוקה. מתעורר בצהרי היום, אך עודנו בחלום. תראו, השעה היא שתיים, וזקוק הוא למנוחת הצהריים. הוא יכול לישון ולישון ולישון בלי הפסקה, כלום לא מהירו, אף לא דפיקה. ואחר הצהריים פוקח שתי עיניים, מביט מהחלון, הנה השמש היא שוקעת, הוא חייב לחזור לישון. מדוזה סגולה. כתבה ריקי זקן. בים שחור שוחה מדוזה סגולה, גל בא גל עבר, וראשה סחור סחור סחרחר. שוחה מדוזה סגולה עמוק בים השחור, ועולה צוחקת
עגולה. ואני רוצה להתקרב, לגעת בה, להיות חבר. וחיוכיה עגולים, חבריה בין גלים. והעוקץ נשאר איתה, אף פעם לא עזב אותה. הוא שלה, של המדוזה, הסגולה. שוחה עמוק בים שחור ועולה. ואני חבר לה מרחוק כשהיא עולה וכשהיא צוללת עמוק. חמש כבשות, כתבה ריקי זקן. חמש כבשות קפצו מעל גדר, קפצו להן, קפצו להן, אחת רחוק ברחה מהן, הלכה לה למקום אחר. ארבע כבשות קפצו מעל גדר, קפצו להן, קפצו להן, אחת רחוק ברחה מהן, הלכה לה למקום אחר. שלוש כבשות קפצו מעל גדר, קפצו להן, אחת רחוק ברחה מהן, הלכה לה למקום אחר. שתי כבשות קפצו מעל גדר, קפצו להן, קפצו להן, אחת רחוק ברחה מהן, הלכה לה למקום אחר. כבשה אחת קפצה מעל גדר, קפצה לה, קפצה לה, עד שהיא טייפה לה